מרגישה שאת רוצה לצחוק, לידך אני אצבות אותך. צבות אותי וקוץ אותי הלכו לים. קוץ אותי נדבק, מי נשאר? באמת? כתבה את מה? מה זה שיר? זה בדיחה? כן? אני לא מכיר את הסיפור. כן? רגע, תספרי לנו על הספר קצת. כן, איזה יופי. זוהי שכתבה, בני, אתה תכין לי פעם ראשונה? היא גם לא שהייתה מעורבת בכתיבה של האלופה. כן? כן. זו בחורה מוכשרת ברמות קשות. וואו. לימור נחמיאס, תזכור את השם הזה. לימור נחמיאס? לימור נחמיאס. לימור נחמיאס. איזה קבוצה? אתה יודע מה? וואלה. איזה כיפה מתאים אבל לי? היא